שלום לכולם, כאן עידו מלינקדאין, והיום בטיפ אני רוצה לגלות לכם כיצד ניתן לדעת מי הציץ לכם בפרופיל. בלינקדאין ניתן לדעת זאת. כן, אני יודע, בפייסבוק רצים הרבה מאוד וירוסים שקוראים לזה בוא תראה מי הציץ לך בפרופיל. פייסבוק לדוגמה לא מאפשר לעשות את זה עדיין, ולינקדאין כן, מפאת העובדה שבלינקדאין הפרופיל שלנו הוא עסקי, השימוש הוא עסקי, ולכן הוא נותן לנו את האפשרות לעשות זאת. בואו נראה לכם כיצד עושים זאת. כשאני נמצא בפרופיל, אני יכול לראות כמה אנשים בדיוק הסתכלו לי בפרופיל בימים האחרונים ובכלל. אני יכול ללחוץ על הקישור, ואז אני יכול לראות בדיוק מי הציץ אתמול, מי הציץ בשבוע שעבר, את כמות הצפיות לפי תאריכים, את כמות מילות החיפוש שבהם הפרופיל שלי מופיע. לפי זה אנחנו יכולים גם לשנות ולשפר. אפשר לראות מאיזה ענפים הציצו לנו בפרופיל, איזה סוגי עסקים הציצו לנו בפרופיל, ומאיזה מדינות, דמוגרפיה. אז אלו הם הנתונים. ככה אנחנו יכולים לראות בעצם מי הציץ לנו בפרופיל, מאיפה הוא. אנחנו יכולים לשפר את זה. זה כלי נפלא. כמובן שאנחנו הולכים לתת לכם עוד הרבה מאוד טיפים על עוד כלים נפלאים בלינקדאין. אז פשוט להיכנס לפרופיל, מי הציץ לכם בפרופיל. קוראים לזה פרופיל סטאטס פרו. אז עד הטיפ הבא, להתראות, עידו לינקדאין.